באמת, חולה רציתי גדול, יש לי בעיה. חולה רציתי גדול, אני מסתכל עליך לראות איתי אחי, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני רואה, אני לא יודע מה לעשות איתך. אם הייתה לך פה מקווה, אני אעשה לך כל הערב. אתה גם כזה, השומני כזה כבר, אתה חושב. בנות איתי זה גדול, כל מיני מתלוננות על זה, נכון? נכון, ברוכות כזה, די, זה כואב לי, וכבד לי. לא יכולה לסחוב את הדבר הזה יותר, די, אי אפשר, עושה לי כאבי גב, זהו, אני עושה הקטנת חזה. לא! תעשי הגדלת גב. אז אני, יש לי בעיה, יש לי בעיה, אז הלכתי לצרוק, אמרתי, אני מטפל בזה. באתי לצרוק, אמרתי, תקשיבי טוב, אני אוהב ציצי גדול. אמרתי, עופר, אתה אוהב ציצי גדול? כי אמא שלך מתה. למה? אמרתי, עופר, אמא שלך היה לה ציצי גדול? אמרתי לה, כן. אמרתי, בבקשה, אתה מתגעגע לאמא שלך. אתה מתגעגע לציצי הגדול. אתה מתגעגע לשים את הראש על ציצי גדול. בגלל זה אתה אוהב ציצי גדול, כי אתה מתגעגע לאמא. אמרתי לה, אוקיי, טוב שאבא לא מת.